הנה המשחק המתוק שלי. אני למרחתי את הווליום. אולי אני כזה יעשה משהו כזה. כן, יאללה. Wow, that sucks! אוקיי, אז מה יש פה? כל הקופה. אני לא כזה מכיר את המשחק הזה. Yo-ho-ho! מה זה חריף זפת? רגע, אני בודק שנייה את זה. טוב, לא משנה. וואו, מה קורה פה העונה? עונה 40. מה זה? מה זה החצים האלה? נראה לכם שזה החשבון שלי? יאללה חבר'ה. בוא נעבור למשתמש האמיתי. בוא נעשה מעבר. בום! יש לי פה את הסקין של 8-ביט. אני פה שחקן מטו, כאילו לא כזה מטורף, כן? יש לי פה את פייפר. אני כל כך טוב עם פייפר, ואני עומד לעשות פה התקף עצבים. Oh, too bad. עורך תצנזר את זה. Give me some sugar. מצוין, מעולה, מספיק טוב. אני דווקא אוהב את הסקין הזה. יאללה, זה More sugar and spice. אוקיי, יאללה. למועדון. טוב שלהם. יאללה. זה משחק, אני הרבה זמן לא שיחקתי. המטרה שלי זה להגיע ל... More sugar and spice. קבלו, אני עושה לו Oh, my stars. למה? Give me some sugar. נצחו 100 משחקים עם פייפר. ויסו 5 בראולרים עם מרחק מקסימלי עם פייפר במשחק יחיד במצב נוקאוט, אוקיי? יש לי כבר מכירת סולו, יאללה. Let's do this, guys. יאללה, קדימה. Come get it.
אני אוותר לו, אני אוותר לו. Aw, sweetie. I'm done. התחברתי למישהו. אפ בואפ. כמה יש לי? היי. אוקיי. I'm sugar and spice. I'm sugar and spice. Oh yeah. סתום. Oh yeah. אני חושב שאני לא רוצה לצלם. יאללה ביי.